על מעמד מרכיבים מופע. הרכבת המופע נעשית כך שצידה הפתוח פונה כלפי מעלה, דבר המקנה יציבות למערכת. על המופע מניחים טבעת מתכת. לוקחים משפך מפריד מצויד בפקק תואם. לברז של המשפך שני מצבים, פתוח וסגור. הברז סגור כשהוא נמצא במצב אופקי. משחילים את המשפך המפריד לטבעת ושמים מתחתיו ארן מייר. בעזרת המופע מוודאים שהמשפך המפריד נמצא ישירות מעל הארן מייר. מסירים את הפקק. מוסיפים בעזרת משפך נוזלים את התמיסה למשפך המפריד. לפני ההוספה יש לוודא שהברז סגור. באמצעות משפך נוזלים מוסיפים למסורה נפח מדוד של ממס למיצוי או לשטיפה. מעבירים את המשפך הנוזלים מהמסורה למשפך המפריד. מוסיפים למשפך המפריד את הנוזל שבמסורה. מוציאים את המשפך הנוזלים וסוגרים עם פקק. הופכים את המשפך כך שיד שמאל תומכת בפקק ובמשפך ויד ימין אוחזת בברז. מנערים קלות תוך הקפדה שהפתח של המשפך המפריד פונה ב-45 מעלות כלפי מעלה ורק אז משחררים לחצים. חוזרים על התהליך מספר פעמים, מנערים ומשחררים לחץ. התהליך מסתיים כאשר לאחר ניעור חזק אין יותר לחץ במשפך. מחזירים את המשפך המפריד למעמד, מסירים את הפקק וממתינים עד שהפאזות תיפרדנה. מורידים את הפאזה התחתונה לארל מייר מספר 1. בתחילה מורידים את הפאזה התחתונה בקצב מהיר. לקראת הסוף מקטינים את קצב הזרימה. משאירים טיפה מהפאזה התחתונה במשפך. מבצעים שטיפה נוספת של התמיסה. Thank you.
את הפאזה העליונה שנותרה במשפך המפריד מעבירים דרך הפתח העליון של המשפך לארנמייר מספר 2.